ספר הקידוש זה ספר מיוחד במינו, יש בו את כל הקידושים של כל השנה, ומה שמיוחד בו זה שאפשר לעבור מקידוש של כל חג בצורה כזאת. דוגמה, אם אתם רוצים, פסח, מעבירים לפסח וזה מגיע במהירות, ככה שאנחנו לא מסתבכים עם כל הדברים, עם כל ה... איפה לחפש, איפה זה ראש השנה, זה פה חנוכה, יש פה את הדברים של פסח, מגיעים לפסח ל"ג בעומר. מוצר מאוד מאוד חמוד ונחמד שאפשר לחלק באירוע שלכם. אפשר לקבל את המוצר הזה מאור, הוא מאוד יוקרתי, מאוד מיוחד. כמובן שיש במלאי בצבע כזה, בצבע תכלת יהיה לכם בפנים. על אותו עיקרון אבל מאור.